מה יהיה הדין אם התערבה תולעת במאכל? האם המאכל נאסר באכילה או לא? והאם יש חילוק באיזה סוג של מאכל התערבה התולעת? וכן, האם יש חילוק אם התולעת התערבה מעצמה כגון שנפלה תולעת לתבשיל? וכן, מה יהיה הדין אם התערבה בתבשיל בשוגג כגון שהמבשל לא ידע שיש תולעים בסוג מאכל זה? שצריך לבודקו קודם השימוש בו והשתמש בו ללא בדיקה. וכן, מה יהיה הדין אם התערבה התולעת במזיד, כגון שהמבשל ידע שיש בסוג מאכל זה תולעים ואסור לבשלו ללא בדיקה, ואף על פי כן בישלו ללא בדיקה. וכן, האם שונה הדין אם התולעת שהתערבה במאכל הייתה שלמה או חצי תולעת או פחות מחצי? או שהתולעת התרסקה לגמרי עד שאי אפשר לזהותה כלל? להלכה, תולעת שלמה או חצי תולעת או אפילו פחות מחצי תולעת, כל זמן שניתן לזהותה שהתערבה בתבשיל או סלט וכדומה, הרי היא אוסרת את המאכל באכילה עד שיוציאו אותה משם, ורק אז מותר המאכל באכילה. תולעת שהתערבה במאכל והתרסקה לגמרי עד שאי אפשר לזהותה, הרי בטלה בתערובת והכל מותר באכילה. במה דברים אמורים? שתולעת שנתרסקה לגמרי בטלה בתערובת ומותר הכל באכילה, זהו דווקא שנתרסקה בשוגג כגון מאכל שהוא מוחזק כנקי, שלא צריך לבודקו קודם האכילה, ולאחר שנתחן נודע שהיו בו תולעים. והתוכן לא ידע מזה, בדיעבד הכל מותר משום שנתרסקה התולעת לגמרי ובטלה בתערובת. כשהתוכן לא ידע שיש תולעים במאכל זה ושצריך לבודקו קודם האכילה ותחנו כדי לאוכלו תחון, מותר לאוכלו משום שהתולעת התרסקה לגמרי ובטלה בתערובת. אולם אם התוכן ידע שיש במאכל זה תולעים ותחנו בכוונה כדי לבטל את התולעים בתערובת, מאכל זה אסור באכילה לתוכן ולבני ביתו, וכל זה עם המאכל שלו, או שנתכוון לתחון ולבטל האיסור בשביל עצמו אף עם עינו שלו. וכן נאסר המאכל למי שנתחן עבורו, ויודע שהתחינה והביטול נעשה בשבילו, ונוח לו בכך, אף אם לא אמר לו לבטל עבורו, ואם תחן בסתם לכל אדם שיחפוץ בזה, לא נאסר עליהם המאכל, כיוון שהם לא יודעים מזה ולא נוח להם. מאכל שנתבשל או נאפה מבלי שנבדק מתולעים, כגון שהמבשל או האופה, לא ידעו שיש בסוג מאכל זה תולעים שצריך לבודקו. אם אפשר לבודקו לאחר הבישול, חייבים לבודקו. ואם אי אפשר לבודקו, כגון שנמאח כל כך עד שאין אפשרות לבודקו, מותר באכילה, אפילו אם השתמשו בפירות שדרכן להטליע. ואם נמצאו בתבשיל תולעת אחת או שתיים, מוציא אותם, והשאר מותר באכילה. אבל אם מצא שלוש תולעים, כל התבשיל אסור. ודווקא מאכל שאי אפשר לסננו ולהסיר ממנו התולעים, ומאחר שהוחזק כולו בתולעים כולו אסור, אבל אם אפשר לסננו במסננת צפופה באופן שכל התולעים לא יעברו דרך המסננת, אז המרק העובר דרך המסננת מותר והירקות אסורים. ואם היה בשר במרק, אפשר לשוטפו ומותר באכילה, ובתולעים קטנים שעוברים דרך המסננת אף המרק אסור. אולם אם מצאו שלושה תולעים וכדומה שאינם מתהווים מגוף הפירות אלא מבחוץ, כגון נמלים או זבובים וכדומה, מותר לאכול את התבשיל לאחר השלכת הנמלים או הזבובים, ששמה לא באו אלא אלו בלבד. ובכל זאת, המחמיר גם בנמלים שלא לאכול את התבשיל, תבוא עליו הברכה. הרוצים להניח בתבשיל על ירק שונים מגידול רגיל שיש בהם חשש לתולעים, כגון כוסברה, פטרוזיליה וכדומה, כדי לתת טעם טוב בתבשיל, וחוששים שלא יצליחו לבדוק היטב את העלים,
רשאים להכניס את העלים לתוך שקית מבד, כגון בד של חולצה עבה, מניחים בתוכו את העלים, וקושרים הדק היטב, כך שאין התולעים יכולים לעבור לתבשיל, ולהניחה כך בתבשיל, ובלבד שיזהר שבזמן שמערבב את התבשיל שלא תיקרה השקית, ובגמר הבישול ישליך השקית עם העלה הירק. מותר לעשות מיץ מפירות שמוחזק להיות בהם תולעים, אפילו אם אי אפשר לבודקם ולבררם מבלי שישאר בהם תולעים, ובלבד שינקה אותם היטב כמה שאפשר קודם הסחיטה, ולאחר הסחיטה יסנן את המשקה היטב על ידי בגד, באופן שלא יעברו דרכו תולעים או חלקים מהם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.